טוב, אנחנו לומדים, אנחנו באמצע מסע אל האמת, אנחנו בשיעור השלישי. אנחנו עסוקים בעצם בשאלה, מדוע, למרות שאנחנו מבקשים שינוי בחיים שלנו, בהרבה פעמים ההחלטות על השינוי לא מתממשות. אנחנו עסוקים בשינוי רוחני, אבל הדברים נכונים בכל התחומים. אז בשיעורים הקודמים הציג בפנינו הסבא מנוברדוק עליו השלום 4 עקרונות שהאדם צריך ללבן כדי להבין למה הוא תקוע. הראשון היה קבלת הבירור והרגשת הסתירה. דהיינו, כדי שהאדם יצא לשינוי, יבקש במה נשוב, הוא נדרש לשני דברים. לקבלה של בירור ולהרגשה של סתירה. דהיינו, לדעת מה אמת ומה לא. וזה הבירור. מהי הדרך האמיתית שהוא צריך ללכת בה? והדבר השני זה הרגשת הסתירה. דהיינו, לא זו בלבד שהוא נדרש לדעת את האמת, כדי שהוא בכלל יחשוב על שינוי, הוא צריך להבין שהדרך שבה הוא הולך עכשיו היא שקר. כלומר, לא מספיק ידיעת הטוב, צריך גם הכרת הרע. כי בהרבה מקרים אנחנו רואים שאנשים אומרים שאפשר גם וגם. כל עוד האדם מאמין שאפשר גם וגם, הוא לא יוצא לשינוי. מתי האדם הולך לרופא שיניים? האם כל אימת שהשן שלו כואבת? התשובה היא לא. הוא חושב שאפשר גם וגם. גם שהכסף יישאר בכיס, וגם שהשן לא תכאב. אבל ברגע שהוא מבין שזה או-או, אז בתחילה הוא מחליט שהכסף יישאר בכיס. אבל כשהכאב מתגבר, הוא מחליף היוצרות, מוציא הכסף ומטפל בשיניו. כלומר, לא מספיק לדעת מהי האמת. אדם נמצא בתהליך של חיפוש, הוא מגלה שתורת ישראל, עד כמה שהדבר נשמע מפתיע, היא מן השמיים. האם באותו רגע הוא משנה את דרכיו? התשובה היא לא. הוא קודם כל מתענג על הגילוי, ומנסה לבדוק איפה יש מכנה משותף. איך אפשר להישאר איפה שאני, ולהכניס את האמת לחיים שלי. ביום שהוא יבין שאי אפשר לחבר את שני המרכיבים יחד, הוא עבר את השלב הראשון של התנאי של קבלת הבירור והרגשת הסתירה. יש לו אמת, והוא מבין שזה או כאן או כאן. ופה יש שאלה גדולה. למה, למרות שהאדם מקבל את הבירור, ויש לו ההוכחות הברורות מהי האמת, למרות שהוא מבין שהדרך שבה הוא חי סותרת את האמת שהוא יודע, הוא עדיין לא נע לכיוון המטרה. מה הסיבה? תשובה. יש באדם 2 צורות של התנהלות. התנהלות של אמת והתנהלות של נוחות. את האמת, ברגע שהאדם מגלה, השאיפה שלו לאמת דורשת ממנו ללכת איתה. כי למדנו בשיעור הקודם שהמוח, השכל של האדם לא מסוגל להכיל דבר והיפוכו. ולכן מצד השכל, מצד האמת, הוא מרגיש צורך עצום לצאת לדרך. אבל אז הוא מקבל טלפון מהנוחות. מה איתי? איפה אני בתמונה? אז הוא אומר, לא, אנחנו בכלל לא בעניין של נוחות, אנחנו בעניין של אמת, הנוחות לא מעניינת אותנו. באמת?
ככה זורקים חברים? ואיפה היית עד היום? שסיפקתי לך את כל מאווייך? הנוחות יש לה שפה משלה. וכדי להתמודד עם הנוחות, האדם נדרש לתנאי השני. לא מספיק שהאדם מקבל את הבירור ומרגיש את הסתירה. זה מענה לצד אחד באישיות שלו. יש עוד צד. איך מטפלים בנוחות? ההערה השנייה, המחייבת את האדם להיות דורש ומבקש, במה נשוב? היא מלחמת הקיום, שזהו העיקרון השני. כשאנחנו למדנו במסילת ישרים על מפסידי הזהירות, אנחנו למדנו שיש 3 מפסידים לזהירות, נכון? האחד, מרוץ החיים, נכון? השני, הליצנות, והשלישי, החברה. אז לכאורה מלחמת הקיום זה התנאי השני. אבל כאן הסבא מנוברדוק משדרג את מלחמת הקיום של הרמח"ל. הוא מרחיב את המלחמה למחוזות אחרים. בעוד ברמח"ל, במסילת ישרים, למדנו שמלחמת הקיום זה מרוץ החיים, הצרכים של האדם. אומר הסבא מנוברדוק, הנוחות של האדם נמדדת בשני מישורים, בנוחות הפיזית ובנוחות הרגשית. לפעמים האדם מוכן לוותר על נוחות פיזית בשביל נוחות רגשית. פירוש. תראו לעצמכם שמזמינים אדם לשבת בשולחן הכבוד. שולחן הכבוד, צריך להסביר מה זה. שולחן הכבוד זה שולחן שבו יושבים אנשים מכובדים. כלומר, ישנו אירוע ויש שולחן המכובדים. היום אין, כי אין מכובדים, אבל כשהיה פעם אנשים מכובדים, אז כשהם היו יושבים על השולחן, על הבמה, זה היה שולחן הכבוד. ומזמינים אותו להצטרף לשורת המכובדים, לשבת על שולחן הכבוד, לא בשביל לצלם סלפי, לשבת על שולחן הכבוד יחד עם כל המכובדים. זה כבוד גדול. כשהוא יבוא בשבת לבית הכנסת, כולם יגידו לו שהוא היה נראה טוב, שהוא לפחות מישהו מאצלנו עשה את זה, ושבר את תקרת הזכוכית, ומילים יפות. כשיש בעיה על שולחן הכבוד, מעבר לעובדה שמאוד צפוף שם, ולא נוח לשבת, גם אי אפשר לאכול שם. כי זה לא נעים. מצלמים אותך. מה, אתה יושב בשולחן הכבוד ואוכל? זה הזמן לכבוד. אבל מצד שני, הוא מסתכל על החברים שלו למטה. והחברים שלו עושים צורות של נהנים מהאוכל. והוא מבין בזה, הוא לימד אותם לאכול. ואז הנוחות שלו במצוקה מתחילה להתלבט. מי צריך את הכבוד הזה? תראה את האנשים למטה, איך הם נהנים. פה כולם חמורי סבר, יושבים, קשוחים, לא מדברים. למטה יש חגיגה, ואחרי שאוכלים יש גם סוג מסוים של נוזלים כדי להרחיב את הדעת ואת האוכל. יש לו שני צרכים. הנוחות שלו מבקשת כבוד. כבוד עושה טוב ללב. וערק עושה טוב לכבד. זה שני תחומים שונים. יש את התאווה הבהמית, שאותה ממלאים למטה. ויש את התאווה האנושית, שאותה ממלאים בשולחן הכבוד. מה עושים? האמת, התשובה פשוטה. אנחנו יכולים לצפות מראש מה הוא יעשה. הוא יגיד כך. אז מה עדיף? אוכל או כבוד? תלוי. פה יש כבוד ואין אוכל. בבית
יש אוכל. וזהו. הבית יותר זמין משולחן הכבוד, אז נאכל מחר. כבוד לא מוצאים כל יום. כלומר, הצורך הגדול יותר הוא שיגבר. זו שפת הנוחות. הנוחות עסוקה בלמלא שתי חביות. החבית התאוונית הבהמית והחבית האנושית. לכן, אם אנחנו רוצים לדחוף את עצמנו קדימה, האמת לא מספיקה, כי החביות של הנוחות כבדות. צריך משהו שהנוחות מבינה, כדי שהיא תנוע קדימה. כשאתה אומר לאדם, אם לא תקיים מצוות, יהיה לך עונש. על איזה נוחות מדברים? על הנוחות הבהמית. אתה תסבול, לא יהיה לך כסף, תקבל עונש, תהיה שקב במיטה, כל מיני איומים כאלה. אלה איומים שמפחידים מאוד את הנוחות הבהמית. הנוחות הרגשית לא מתרגשת מזה, היא מוכנה להיכנס לבוץ בשביל טיפת כבוד. מספרים שהיו שני חברים שלמדו בבית ספר יסודי יחד, לאחר מכן נפרדו דרכיהם. לאחר שנים שמע החבר הסנדלר שהחבר שלו, שהיה הרבה פחות מוכשר ממנו, נהיה ראש העיר. אומר, איך זה יכול להיות? הלך לבקר אותו. מגיע לעיר, שואל, איפה גר פלוני ראש העיר? אמרו לו, מי הגנב? הגנב זה שלוקח מכול. לא יודע, אולי. לא, שתגיד, איפה גר ראש העיר? זה ראש העיר? אתה מחפש, אתה יודע מי זה ראש העיר? בקיצור, את כל התארים שכתובים במילון, הצמידו לו. בסוף הוא הגיע אליו. מה נשמע? ראש העיר כל כך שמח שהוא מגיע. אומר לו, תגיד לי, אני יכול לשאול אותך שאלה. עזוב שאני הייתי יותר חכם ממך ואני סנדלר ואתה ראש עיר. שזה אומר משהו על התפקיד. אבל יש לי שאלה אחרת. בשביל מה אתה צריך את זה? כולם שונאים אותך. איפה שאתה הולך מקללים אותך, אף אחד לא רצה להגיד לי איפה אתה גר. זה שווה לך כל זה? הוא אומר לו, תגיד לי, וכבוד בשבילך זה כלום? אפילו בשביל כבוד מוכנים להתבזות. אז בשביל אוכל? איך משכנעים את התאווה הרגשית לנוע קדימה בעקבות האמת? עם עונשים אפשר לאיים על החבית של הגוף, לא על החבית של הנפש. איך עושים את זה? וההערה השנייה, המחייב את האדם להיות דורש ומבקש, מה יניע אותנו לשאול במה נשוב? היא מלחמת הקיום. והוא מה שמצינו באיגרת של רבי ישראל מסלנט, עליו השלום. איגרת מפורסמת, הוא לא מביא את כולה, הוא מביא רק את הקטע הנדרש. שם רבי ישראל מסלנט מסביר שיש שני סוגים של יצרים באדם. יש היצר התאווני, שהאדם לא הולך אחר האמת בשביל נזיד עדשים. הוא יודע שצריך לאכול כשר, אבל הוא מאוד רעב. אז הוא אומר, לאכול דגים במסעדה לא כשרה, זה לא אסור. כן, אני לא אוכל בשר. כאילו כשרות קשורה רק לבשר. אני אוכל דגים. כן. אז זה קשור ליצר הרע התאווני. יש יצר הרע אחר. אגב, מה זה יצר הרע? אני לא אוהב את המילים האלה. מה זה יצר הרע? רצון לקבל. הצרכים שלנו. רק מציירים את הצרכים שלנו כמו מישהו. אבל זה אנחנו. וזה לשונו. אז אחרי שהוא דיבר על הרצון לקבל התאווני, הוא מדבר על רצון לקבל חדש. אכן רבה, אומר רבי ישראל מסלנט באיגרתו, אכן רבה רעת האדם בארץ. אין דורש בצדק, ואין משכיל ביראת השם. אנשים לא מחפשים צדק, לא מחפשים אמת,
לא מבקשים את יראת השם, לקבוע עיתים סדורות בעמל היראה, לקבוע זמנים כדי לשבת ולהתאמן ביראת שמיים, לדלות מי תבונה מהאמונה הנחבאה והמסותרת במחבואי הלב. אנשים לא מנסים להתבונן כדי להגדיל את האמונה שלהם, להעצים אותה, להרחיבה ולסעדה. לתת לה תוקף ועוז, לשים המשרה על שכמה. אני מאמין. במה אתה מאמין? אני מאמין בקדוש ברוך הוא. לא צריך להיות קיצוני. לא צריך. ברוך השם, הולכים כיפור, הולכים לבית כנסת ותורמים, ויש לי תמונה של רב בבית, וברוך השם, ברוך השם. זאת אומרת, השתבח שמו, אנחנו קשורים לאמונה. זו אמונה עוברית. היא לא אפס, היא עוברית. צריך להרחיב אותה. יש לה תפקיד בחיים. לשים המשרה על שכמה. ילד שלא מתפתח, לוקחים אותו לרופא. האמונה העוברית הזאת לא תוכל לבצע את התפקיד שבגללו אתה מאמין. למשול על האיברים, לבל יפרצו גדרה, וכתורה יעשו. אנשים לא מבקשים, לא מתבוננים, לא אומרים במה נשוב. למה? וזה הסוג השני, הרצון לקבל המידותי, האנושי. לא ימצאנו בענייני העולם. לא תפגוש במציאות חיה כזאת. למה? אין איש שצרות מרחפות ממול פניו, אשר לא ייקח לו עת לחשוב מחשבות להינצל מהם. אדם שיש לו צרות. והצרות מסובבות אותו. פה לא הולך לו, שם לא הולך לו. איפה שהוא רוצה, הוא תקוע. אתם מכירים אדם שאומר, בסדר, אז תקוע. הוא לא ישב לחשוב. כואב לו הגרון. יש לו כאב שיניים. הרגל שלו הפסיקה ללכת. הוא אומר, בסדר, אז מה? לא קרה כלום. אין איש שצרות מרחפות ממול פניו, אשר לא ייקח לו עת לחשוב מחשבות להינצל מהם. אילה זאת, גם אין התאווה סיבתה. הבנתם מה אומר רבי ישראל מסלנט? הוא אומר, זה שאנשים לא חושבים, זה לא בגלל התאווה. כי המציאות מוכיחה שכשיש לאנשים צרות, למרות שהם מאוד רוצים לאכול, הוא מסוגל כל היום להסתובב בפגישות, לא לאכול כלום, כי יש לו צרות שהוא צריך לפתור. ומה, אתה לא רעב? אתה לא רוצה לאכול? אתה לא רוצה לישון? כלומר, הצרות שמסובבות את האדם, הם ההוכחה שמה שהאדם לא עושה כאשר הוא רוצה להתקדם ולא מצליח, זה לא קשור לתאווה, לתאווה הבהמית. כי כשיש לו צרות בחיים, התאווה הבהמית לא משחקת תפקיד. הוא רץ קדימה כמו סוס דוהר. ולכן גם אין התאווה סיבתה. אז מה? פליאה היא. העבירה הלזו, וזה שמה, פלאי. זה פלא עצום שיש אנשים שיודעים את האמת. ולמרות זאת לא עושים כלום. כי אין חרצובות למותם ובריא אולם. מה זה כי אין חרצובות למותם ובריא אולם? יודעים הרשעים שדרכם למיתה. אלא שיש להם חלב על כסלם. כלומר, הוא יודע לאן זה מוביל. הוא כל יום כיפור נפגש עם זה.
הוא מצפה שיעבור יום כיפור, לא בגלל שהוא מפחד. כבר לא נעים לו. כבר לא נעים לו, מה הוא יבטיח? הוא יבטיח עוד פעם? כבר לא נעים לו. לבלתי שום הלב להתבונן ביראת השם ומוסר עונשו, עבירות כאלו, חוסר המחשבה, לא יוכלו להיות מן הסוג הראשון. הן לא קשורות לתאווה הבהמית. כי כבר הוכחנו, אומר רבי ישראל מסלנט, שהתאווה הבהמית לא עומדת בפני צרות. יען, אין די בתאווה להיות סיבתן רק הן מרוחניות הטומאה, המלפפת את האדם להחטיאו. יש יצר הרע רוחני. יש יצר הרע גשמי, ויש יצר הרע רוחני. מה זה היצר הרע הגשמי? אז מסבירים, זה הנטיות של האדם. ומה זה היצר הרע רוחני? זה מלאך. איך הוא נראה המלאך הזה? יש לו כנפיים? היצר הרע הרוחני זה הרצון לקבל. הרצון לקבל הבהמי זה היצר הרע הטבעי, והרצון לקבל המידותי, הרגשי, שמבקש עושר וכבוד, זה היצר הרע הרוחני. זה נקרא אצל רבי ישראל מסלנט, רוחניות הטומאה המלפפת את האדם להחטיאו. במילים פשוטות, אתם יודעים למה האדם, למרות שיודע את האמת, לא מתקדם? הוא יודע איזה עונש מצפה לו, אבל יש לו מידות רעות. ומי שלא תיקן את מידותיו, את המימד האמצעי באישיות שלו, גם אם ידע בוודאות מה מצפה לו, הוא לא מסוגל לעשות שינוי. איפה מה שאני אומר כתוב? כתוב בנביא, ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. מה ההבדל בין צדיק לרשע? ושבתם כתוב, ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע. זאת אומרת, אם נדע להבחין בין צדיק לרשע, יש קריטריונים. מי הוא צדיק בעינינו? אז זה כפל לשון. לא. המלבים לא אוהב את מה שאתה אומר. את הדין של השם עושה. אז אתם תדעו להבחין בין מי שמצדיק את הדין למי שלא מצדיק. רשע לא מצדיק. לא מצדיק. אז זה ההבדל. זה הבדל אחד. לא. אני רוצה הגדרה. מי ששבר את מידותיו למי שלא. איפה זה כתוב? זה לא כתוב. לא כתוב. זה כן כתוב, שאלה איפה. משה ביצרו נקרא צדיק, מי שאומר זאת לא נקרא צדיק. יוסף הצדיק הוא משל ביצרו. יצרו בא אליו מכמה כיוונים, הוא משל בו. לכן הוא נקרא צדיק. שכנעת אותי. אומרים חז"ל, הרשעים הם ברשות ליבם, והצדיקים ליבם ברשותם. איך נדע להבדיל בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו? מי שליבו ברשותו הוא עובד אלוהים וצדיק. ומי שהוא ברשות ליבו הוא לא עובד אלוהים והוא רשע. זאת אומרת שמבחינה חיצונית הם דומים. זה חידוש עצום. כלומר, שניהם עומדים בבית הכנסת. שניהם מעריכים בתפילה. שניהם יושבים כתף לצד כתף בשיעור. ואחד צדיק, האמת כולם צדיקים, אבל אפשר שיהיה אחד צדיק ואחד רשע. כי אם הרשע זה עשיו והצדיק זה יעקב,
אתה לא צריך להבחין. רואים, ההוא יש לו שרוכים על השרירים, שיער מדובלל, דם מסביב לפה, עם סנדלים של רומאים, ונבוט של האדם הקדמון. כמו שהגננת אמרה, נכון? גם הגננת שלכם אמרה ככה. בהגדה של פסח כתוב אחד חכם, אחד רשע. תסתכלו איך מציירים אותם. בקלות אפשר להבחין. כל ילד יגיד, זה הרשע, זה הצדיק. והנביא אומר שקשה מאוד להבחין בין צדיק לרשע. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. זאת אומרת שמבחינה חיצונית, הנביא אומר, הם יראו אותו דבר. כך כותב הנציב מוולוז'ין, עליו השלום, בהקדמה לחומש בראשית. והוא כותב כך: הפסוק, הצור תמים פועלו, ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר. למה הפסוק הזה כתוב? הצור תמים פועלו. ריבונו של עולם הוא שלם, כל דרכיו משפט. אין אצלו עוול, צדיק וישר הוא. שמה צריך לכתוב את זה? זה לא ברור? התשובה היא שאפשר שתיווצר מציאות שבה לא יהיה ברור שהקדוש ברוך הוא צדיק וישר. שבה לא יתברר שכל דרכיו משפט. וכדי שלא נתבלבל באותה תקופה, נכתב הפסוק הזה בשירת האזינו. יבוא יום שיראה כאילו חס ושלום אין דרכיו משפט. חס ושלום אין צדיק וישר הוא. אז דע לך, תמיד הצור תמים פועלו. על מה זה נאמר, אומר הנציב? על דור בית שני. שמי שחי לאחר בית שני הייתה לו קושיה אדירה. יש אנשים שמנסים להסביר את שואת העם היהודי באירופה בכל מיני תשובות. אני לא יודע אם הן נכונות, אני גם לא יודע אם הן לא נכונות. כי אם אני הייתי יודע את הסיבה, הייתי מגלה לכם. ואם אני לא יודע, אז אני לא יכול לומר מי צודק. אבל יש כאלה שאומרים שזה בגלל התבוללות, ויש כאלה שאומרים שזה בגלל זה. אז הם, אלה שאומרים את זה, והם מאמינים בזה, הם יכולים לישון בשקט. אבל מה יקרה אם האנשים לא יתבוללו? האם יהיה להם הסבר? זה מה שהיה בעקבות חורבן בית שני. בעקבות חורבן בית שני הייתה שואה רוחנית גדולה. כי האנשים שחיו בבית שני היו צדיקים וחסידים ועמלי תורה. הם לא התבוללו. הם לא קראו לילדים שלהם שמות גרמניים. הם לא עשו שום דבר שנראה שמצדיק עליהם את החורבן הזה. שהאומר, זה לשון הנציב, שהיו צדיקים וחסידים ועמלי תורה. ואז עומד האדם ושואל, אז על מה עשה השם ככה לארץ הזאת? מה, חס ושלום אין דרכיו משפט? לכן נכתב הפסוק. שהיו צדיקים וחסידים ועמלי תורה, אבל לא היו ישרים בהליכות עולמים. והיו חושדים את מי שאינו נוהג כמותם בעבודת השם, שהוא צדוקי ואפיקורס. זה כופר. למה? כי הוא לא למד אצל הרב שלך? כי הוא לא חושב כמוך? אתה יכול לחלוק על דרכו. אבל למה הוא אפיקורס? על זאת עבדה הארץ. לכן נכתב הצור תמים פועלו. כי חיצונית הם היו נראים אותו דבר. כולם היו פרושים. כולם היו צדיקים וחסידים ועמלי תורה. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, אנחנו למדים מזה שחיצונית הם נראים דומים. אז מה ההבדל? הצדיקים ליבם ברשותם.
והרשעים הם ברשות ליבם. שנאמר, ויאמר עשיו בליבו, ויאמר המן בליבו. נכון? מה זה בליבו? ברשות ליבו. מאיפה יודעים את זה? מה אמר עשיו בליבו? יקרבו ימי אבל אבי, ואהרגה את יעקב אחי. לעשיו אפשר להגיד עליו הרבה דברים, אבל כיבוד אב כמו שהיה לו, עד היום הוא רשם שיא שלא נשבר עד היום. אף אחד לא כיבד את אביו כמו עשיו. ככה רבן גמליאל היה אומר, כשאני משרת את אבי, אני משרת אותו בבגדים מלוכלכים. עשיו כשהיה בא לשרת את אביו, היה לובש בגדי חמודות. היה לו ערך של כיבוד אב. הוא מאוד החזיק מאבא שלו. כשהתברר לו שהוא לא זכה בברכות, הוא פשוט התמוטט. ואז התעורר בו, באיזה חבית? התאוונית או האנושית? האנושי. צורך עצום לנקום ביעקב. להרוג אותו. אבל יש מחסום. קוראים לו אבא. אז שימות. ובמדרש כתוב שהוא רצה להרוג את אבא שלו. כלומר, ברגע שהחבית של הצרכים הרגשיים התעוררה, מה קרה לאמת של עשיו? מתה. ומכאן אנחנו לומדים שגם אם יש לך אמת, אם לא תשלוט על החבית האנושית, אתה לא תתקדם לעברה. יקרבו ימי אבל אבי ואהרגה את יעקב אחי. מכאן שהרשע הוא ברשות ליבו, יש לו ערכים, אבל מי מכתיב לו מתי הוא יישמע להם ומתי לא? הלב שלו. ויאמר המן בליבו. נכון? לעומת זאת, הצדיקים ליבם ברשותם. שנאמר, וחנה היא מדברת על ליבה. ויתעצב דניאל אל ליבו. מה זה אל ליבה? וחנה היא מדברת על ליבה. בליבה. רק שפתיה נעות וקולה לא יישמע. אז איפה היא דיברה? בלב. לא, על הלב. למה? אומרת הגמרא, אם תבין מה היא אמרה, תראה. מה אמרה? מה אמרה חנה? לא קראתם? זה היה בסיפור בהמשכים, לא קראתם? לנער הזה פלל. זה אחר כך. כן. אז פה צריך הסבר קטן. המקובלים כותבים שיש בעולם שני סוגים של מזל. מזל עליון ומזל תחתון. המזל העליון הוא למעשה הייעוד והתכלית שלמענם הנשמה של האדם ירדה לעולם. זה נקרא מזל עליון. הנזילה העליונה, המטרה. אדם בא לעולם הזה כדי לעשות חסד. למה? מה זה משנה עכשיו? כי בגלגול הקודם הוא לא עשה. מה זה משנה? הוא בא כדי לעשות חסד. אם התכלית שלו זה לעשות חסד, אפשר שהוא לא יעשה? לא. לכן אי אפשר לשנות את זה. כי אם האדם משנה את המזל העליון, הוא קורט את ענף החיים שעליו הוא יושב. תראו לעצמכם שאדם בא לעולם כדי להצטער בקושי הממון. למה?
כי הוא ביטל את התורה מעושר, ועכשיו הוא צריך לקיים אותה מעוני. ונתנו לו הזדמנות, הוא ביקש אותה. והוא מגיע לכאן, וקשה לו, אין לו כסף. והוא מתלונן, והוא קונה פתיחה על הפרנסה, והוא קונה זה, ואין קבלות, לא עובד. והוא מתחיל להגיד, רגע, אז מי אמר, איפה זה כתוב, אולי הסגולה הזאת לא טובה, והוא מנסה, שם פתקים, צדקות, שום דבר. ויש לו טענות. רק שהוא לא מבין שיש לו מזל שהשם לא שומע לו. יש עושר שמור לבעליו לרעתו. זה מזל עליון. מזל עליון אי אפשר לשנות. ומה זה מזל תחתון? מזל תחתון זו לא המטרה, זה האמצעים. אדם שצריך לעשות חסד, שזו המזל העליון שלו, אם יהיה לו כסף, זה יפריע לו לעשות חסד או לא? לא. אם לא יהיה לו כסף, זה יפריע לו לעשות חסד או לא? לא. חסד עושים בין בגופו, בין בממונו. להתפלל על עם ישראל, זה גם חסד. לא חייבים כסף. את המזל התחתון אפשר לשנות. כי זה לא משנה את המהות, אלא את האמצעים בלבד. עכשיו, מה יקרה אם מגיעה לעולם נשמה וננפחת בגוף של אישה, שהמטרה שלמענה היא הגיעה לעולם זה שתצטער בצער העקרות חס ושלום. זה כל כך אנושי שאישה מבקשת ילדים. נכון? הייתה אישה בשם שרה שנירר. שמעתם עליה? שרה שנירר היא חיה לפני 80 שנה, והיא למעשה הצילה את כל בנות ישראל שומרות המצוות בימינו. המושג הזה, בית יעקב, הוא לא מובן מאליו. לפני 100 שנה ילדות ישבו בבית, עזרו לאימהות שלהם. לא למדו. חלקן לא ידעו קרוא וכתוב. אבל אז הגיעה תקופת ההשכלה, והחלו לתת לימודים גם לבנות. ונוצר צורך של הורים שהילדות שלהם גם תתקדמנה. והיא המציאה יש מאין מסלול לימודים לבנות ברוח היהדות. והיא בנתה בית ספר בקרקוב, שקיים המבנה עד היום, והוא בית יעקב למורות. אתם חושבים שלא הוציאו עליה מכתבים? הוציאו. אבל אותה זוכרים, את המכתבים לא. כן? והיא הייתה אישה שלא היו לה ילדים. האדם אומר, חס ושלום, אבל מה? לא מגיע לה. מה? כל כך הרבה ילדות יש לה. לא מגיע לה. קשה לו לקדוש ברוך הוא לתת עוד ילד. אפילו קבר אין לה. המקום שהיא הייתה קבורה נחרש ונבנה עליו מחנה פלשוב, בפאתי קרקוב. אז היום יש שם איזו מצבה פחות או יותר על המקום שבו היא הייתה קבורה. יש אנשים שבאו לעולם כדי שלא יהיו להם ילדים. הם יהפכו את העולם, ילדים לא יהיו להם. הייתה אישה אחת נוספת כזאת, קראו לה חנה. ויהיו לפנינה ילדים ולחנה אין ילדים. ומזל עליון אי אפשר לשנות. אבל, למרות שאמרנו שאי אפשר, אפשר.
ואל תתבססו פה, כי למרות שאנחנו אומרים שכן אפשר, בסופו של דבר אי אפשר. אפשר או אי אפשר? אז עכשיו נסביר. חיים קלים אתה רוצה. איך אפשר לשנות מזל עליון? בהתקיים שני תנאים. האחד, להתריס כלפי שמיים. דהיינו, לתבוע את הקדוש ברוך הוא לדין. זה מסוכן מאוד. ולכן צריך את התנאי השני, כי זה מסוכן. שמה שאתה מבקש, ועליו אתה תובע את הקדוש ברוך הוא, זה לא בשבילך. שני תנאים. התנאי הראשון, זה שהאדם מתריס כלפי שמיים. מתווכח. כמו אברהם אבינו בסדום. אף תספה צדיק עם רשע, השופט כל הארץ לא יעשה משפט. למה על עצמו הוא לא מתווכח ככה? כי חסר התנאי השני. מה רצית לשאול? בסדר, תזכר. עכשיו חנה יודעת שלא יהיו לה ילדים. כי היא מכירה את הגוף שלה. ולפי מה שהיא מוצאת בו, לא אמורים להיות לה ילדים. או לא מוצאת בו יותר נכון. והיא יוצאת למסע. היא נעמדת במשכן שילה, והיא מתפללת. ועלי שומר את פיה. ויחשבי העלי לשיכורה. אז כתוב במדרש שעל האורים ותומים היה כתוב כף סין ריש ה', היה יכול להגיד כשרה, כשרה, שיכורה. הוא יחליט על שיכורה. עכשיו, זו שאלה עצומה. הרי הכהן גדול, התפקיד שלו הוא ללמד סנגוריה על עם ישראל, להתפלל על עם ישראל. כתוב שלמה הרוצח בשגגה יושב בעיר מקלט אדמות הכהן הגדול, כדי ללמד אותנו שהרוצח הזה רצח בגלל שהכהן גדול לא התפלל מספיק ביום כיפור. עכשיו, אדם כזה כמו אלי הכהן, שהוא כהן גדול, הוא אמון על לדון לכף זכות. אם אפשר לקרוא כשרה, למה שיכורה? כי הוא דאג לה. כי הוא שומר את פיה, והוא שמע מה היא אמרה. היא אמרה לקדוש ברוך הוא כך. זה כתוב בגמרא. מסכת ברכות, כמובן מדף זין עמוד ב', אומרת הגמרא, אמרה לפניו ריבונו של עולם. בתורה שלך כתבת, שאישה שסטתה תחת בעלה, אחרי שהוא קינא לה, הוא לוקח אותה לבית המקדש, למעבדה. ושם כותבים מגילת קנאות, ומוחקים את השם, ומערבבים את זה בתוך מים, עם עפר, ונותנים לה לשתות. מתי נותנים לה לשתות? אם היא אומרת, לא נטמאתי, אני טהורה. אבל נסתרתי עם בן אדם פעמיים למרות שאמרו לך אסור, אומרת, נכון, נסתרתי כן, התייחדתי איתו כן, לא חטאתי. אומרים לה, אין בעיה. בטוחה שלי, אם חטאת, לא ניתן לך לשתות. היא אומרת, לא חטאתי, אז נותנים לה לשתות. עכשיו אומרים לה, תראי, אם את שותה וסתית, אז הילדים שלך יצטרכו ביורצייט שלך לבוא לכמה בתי קברות. כי את תתפזרי. כך כתוב. אבל אם לא, ונקטע ונזרעה זרה. על מי מדובר? לא מדובר על אחת האימהות הקדושות. מדובר על אישה שנתייחדה עם גבר, ונתייחדה איתו שוב למרות שבעלה אמר לה לא. זאת אומרת, אני לא רשעית, אבל צדיקה גדולה היא לא. אז למה ונקטע ונזרעה זרה? כי חשדו בה במה שאין בה.
אמרה לו חנה, ריבונו של עולם, המצווה הזאת מוכרת לך. אז ככה, אני רוצה ילדים. אם תיתן לי, בסדר. אם לא, לא קרה כלום. אני אלך ואסתר לאלקנה. והוא יקנה לי, אני אסתר שוב. ואז הוא יביא אותי למטר המרובע הזה שאני עומדת בו עכשיו, במשכן. ויתנו לי לשתות, ויצטרכו למחוק את השם שלך, ריבונו של עולם. ובגלל שלא סתיתי, אתה תצטרך לתת לי ילד. אז תן עכשיו. ואת כל זה, אלי שומע. זה נקרא להטיח דברים כלפי מעלה. אומר, ריבונו של עולם, תראה, האישה הזאת לא בסדר. היא לא בסדר. הוא לימד עליה זכות שהיא שיכורה. והיא אומרת לו, למה אתה אומר שאני שיכורה? יין ושחר לא שתיתי. כי מרוב שיחי וכעסי, מה זה שיחי? ויצא יצחק לסוח, תפילה. ומה זה כעסי? כעס שלי. התפילה שלי בכעס. וכעסתה צרתה גם כעס בעבור? לא. קוראים את ההפטרה הזאת בראש שנה. ראש שנה לא ישנים בהפטרה. כתוב על פנינה, וכעסתה צרתה גם כעס בעבור הרעימה. מה זה הרעימה? שתתרעם. על מי? כי פנינה ידעה שזו הדרך היחידה שלחנה יהיו ילדים. היא אומרת לו, יין ושחר לא שתיתי. אני התרעמתי על הקדוש ברוך הוא, שיחי וכעסי. אתה בטח דואג לי, נכון? אז יש לי חדשות בשבילך. אני לא מבקשת בשביל עצמי. אומר לה, אלי, מה זה את לא מבקשת? יש דבר יותר פרטי שאישה מבקשת לעצמה מילד? איך את מלאך? איך את מסוגלת לבקש ילד לא בשביל עצמך? היא אומרת לו, תקשיב, אם רעות תראה בעוני אמתך, ונתת לאמתך זרע אנשים, והשאלתיהו לשם, והיה שם כל ימי חייו, ומורה לא יעלה על ראשו, אני לא צריכה אותו אצלי. תיקח אותו, שעם ישראל ייקח אותו. לא בשבילי. מה אלי עושה כשהוא שומע את הדבר הזה? ייתן לך השם את שאלתך אשר שאלת מאמו. את תקבלי ילד. את יודעת למה? כי נתקיימו בך שני התנאים שמשנים מזל עליון. את תתח דברים כלפי מעלה ונותרת בחיים. וזה מה שהיא עשתה. היא מדברת על ליבה. אישה שמבקשת ילד לא בשביל עצמה, איך אנחנו יודעים שזה לא בשביל עצמה? כי אם זה בשביל עצמה היא הייתה מתה. אז מה אנחנו לומדים? שהצדיקים ליבם ברשותם. חנה מול עשיו. זה שבשביל התאווה האנושית מכר את הערך היחיד, המושלם ביותר בעולם, בשביל לנקום באחיו ולהרוג את אבא שלו, מול אישה שהייתה מוכנה לכבוש את ליבה, האימהי, ולבקש ילד רק בשביל האמת. בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה, זהו הפסוק האחרון בספר שופטים. ואז בא ספר שמואל, ויהי איש אחד ושמו אלקנה, נכון? אבא של שמואל. הימים שחנה הולכת למשכן הם ימים של הפקרות. אין מלך בישראל, אין שלטון. והיא מבקשת מישהו
שיעביר את עם ישראל מתקופת השופטים לתקופת המלכים. איך אישה יכולה לבקש משהו בשביל האמת ולהתעלם לגמרי מהצורך האנושי שלה? הצדיקים ליבם ברשותם. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. אומר הסבא מנוברדוק בשם רבי ישראל מסלנט, אתה יודע מהו זה שעוצר את האדם להתעלם? הרי כשיש לאדם צרות, היצר התאווני שלו לא מתפקד. כשאנשים נמצאים במלחמה, אין להם יצרים. הם רוצים לחזור הביתה בשלום. זה הכל, לחיות. אז איך יכול להיות שאדם יודע את האמת, ויודע שהוא חי בסתירה לאמת, והוא יודע מה המחיר שהוא נדרש לשלם, והוא לא שואל במה נשוב? זה כי יש לו עוד חבית. חבית של יצר אנושי, חבית רגשית, והרגשות יותר חזקים מן האמת ומן התאווה גם יחד. יש דרך אחת להצליח להתקדם, לשאול במה נשוב ולהתקדם, וזה על ידי שמכניעים לא רק את היצר התאווני, אלא גם את היצר הרגשי, וזה נקרא עבודת המידות. עבודת המידות זה להפוך את האדם לשליטו של הלב, ולא לעבד שלו. להיות צדיק ולא להיות רשע. ואנחנו בהמשך נלמד איך עושים את זה. עד כאן להיום. תודה רבה.